רציתי להיות יהודי ישראלי, לא שום דבר אחר. שום קשר עם הגלות. אני זרקתי ארצות הברית ככה. זרקתי את הצבא האמריקאי ככה. אני יהודי בארצי. כמו אדי, אברהם אבינו היה נראה. תסתכלו עליו. תסתכלו. ואברהם אבינו נצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ציווה וקבע את גורל עם ישראל, את הייעוד של עם ישראל, ללכת, ולא להיעצר, ולא לתת לשום קושי לעכב את ההליכה המתמדת, ומאז הציווי האלוקי הזה, עם ישראל הולך אל הארץ אשר אראך. אני ידעתי מזמן שאדי יש לו חלום רחוק, להקים חווה באחד מסביבותיה של קריית ארבע. באתי לאדי, אמרתי לו, תשמע, יצא מכרז של בנק המזרחי עקב פשיטת רגל של הבעלים, אני מציע לך לגשת למכרז הזה. החלטתי אני צריך לצאת מקריית ארבע, הייתי בבית הראשון בפנים קריית ארבע, שמעתי שאפשר לקנות איזה בניין כאן, מה שהיה ריק, לא היה חשמל, הערבים עשה הרבה בלגן באזור הזה, בכל דבר היה ריק, אז קניתי את הבניין הזה. וכשהוא זכה, אמרתי לו, תגיד לי אדי, מה אתה עושה במקום הזה? ואז אדי אמר לי, חוות סוסים, בית חרושת לפה, בית חרושת לשם. אמרתי לו, תגיד לי את האמת, אתה לא חושש, אתה לא פוחד? הוא אומר לי, אני החזית של הקריה, אני המבצר הדרום-מזרחי של הקריה. אמרתי לו, אבל תשמע, וזה היה אחרי תקופה של פיגועים לא מעטים באזור, אני חושש, אני שומר, המועצה לא תוכל להעמיד ברשותך, לא שומרים ולא שוטרים. אז אדי צוחק ואומר לי, אני צריך את השוטרים של הקריה, את השומרים של הקריה, אני אשמור על הקריה. הצבא, הם שומרים על האזור שם, הבסיס הם כאן, הם שומרים על האזור שם למעלה. אני לא צריך אף חייל לשמור עליי. אני לא פחד מהערבים באזור, בכלל. אם אני צריך, מה זה פחד? ממה אני צריך לפחד? ממוות? אני זוכר פעם אחת, לפני הרבה שנים, קיבל תיק להרוג אותי, לפני 15 שנים. אבא שלו היה חבר שלי, אבל הוא היה בן אדם מאוד פושע. אז הוא בא, דווקא שב"כ תפס אותו בדרך לכאן, אני יודע שכאן, אני מכיר אותו מאותו ילד. ואז צא מהקרן, דבר ראשון הוא בא, הוא רוצה לבוא לבקר אותי. אמרתי, מה אתה רוצה לבקר אותי? אתה רוצה להכנס? שמע, מה אתה רוצה? זה עסק שלי. אתה מבין? זה הכל. כל פעם שהערבי התחיל לבנות קומה יותר גבוה, אז אני בניתי קומה יותר גבוה. אני לא אתן לו להיות יותר גבוה ממני, אני לא יכול לתן להם לחשוב ששמע, גם הם לא יכולים לבנות, אז אני בניתי יותר. למה אני בניתי? אני לא בטוח, אבל רק שאני בניתי, שיודע שאני יכול לבנות כמו שהם בונים. בהתחלה הערבים בכלל לא היה מבסוט שיהודי בא בחזרה לאזור הזה. הרי אנחנו הכרנו אחד עם השני, אז הם למדו לחיות איתי פחות או יותר בשלום, ואני למדתי פחות או יותר לחיות איתם בשלום. וכך היה, ואדי הקים פה חווה של סוסים, וחווה של עזים, וחווה של כבשים, ובית חרושת לאורות. מה שהוא הבטיח הוא קיים. בניתי את המקום. הבית הזה יש לו 4 פתחים, מאיזה כיוון שאתה בא, אתה יכול להיכנס אליו, לשתות, לאכול,
לישון, לדבר, להגיד על מה שליבך. אברהם אבינו הכניס אנשים בתור אנשים, לא בתור מלאכים. אז לכן התורה הקדישה את הגדולה של אברהם אבינו, שהכניס אנשים פשוטים וזכה לכל מה שהוא זכה. עכשיו פה בבית הזה אבא יש לו באמת את הבחינה הזאת של הכנסת אורחים. לא היה לי פה ברוך השם מיטה מיוחדת משלי, תמיד היה מישהו אחר, תמיד חונכתי על העניין הזה. מקצת שבחו של אדי מותר לומר שהוא בא ממרחקים, אבל יוקדת בליבו אהבה של בניין ארצנו הקדושה, ובייחוד הנושא של גבורה עברית שהייתה רדומה במשך אלפי שנים, היא חוזרת ומתעוררת בישיבת עם ישראל לארצו, ובאדי במידה מסוימת שהוא עשוי ללא חת, בעוז וגבורה שנלחם מלחמות השם למען ההתיישבות. עצם הדבר הזה שהוא מצא לנכון לבנות פה את החווה הזאת מחוץ לגבולות המתאר של קריית ארבע, הפריצת הדרך, ודאי שיהיה בזה חשיבות לאומית, הייתי אומר. להתאחד שלא אמצא את אשר אני מבקש, ומה אנוכי מבקש אם לא את עצמי האמיתי. אני נולדתי ב-1930 בניו יורק סטייט, גדלתי בוויומינג. משפחה מה שהמקור שלהם המון שנים, הרבה דורות מארצות הברית. אבא שלי היה, אמא שלי, רחוק מאוד מהשורשים. זו משפחה מה שהיה מאוד גאה שהם אמריקאים, מאוד גאה, מאוד חלק של החינוך האמריקאי. חסר להם הרבה מחינוך יהודי, חוץ משהם יודעים שהם יהודים. חוץ מזה כלום, שום דבר. עזבתי את ההורים והלכתי לעבוד איתו בוקר. בגיל 14 עד 17 וחצי אני עבדתי עם חדרים גדולים, בבוקר, בכוסים, 3,000 ראש, 3 חודשים במראה בלי לראות בן אדם. והלכתי קצת באוניברסיטה ביוטה, גם כן על נושא של ג'נטיקה, סוסים, בקר, כוסים. עבדתי עם סוסים מאוד טובים, הבאתי אותם מדרום מקסיקו עד וויומינג. הגענו לאזור בוויומינג איפה כולם מורמונים, וקבלנו אותנו מתור משפחה. ואני ישבתי שם עם מורמונים, ואני הלכתי למורי קיצי 3.5 חודשים על ההרים הגבוהים, וחיים אחרת לגמרי. פתאום נחמה בקובי התחיל, אז אני לא יכול להציג נחמה, אני תקף, גייסתי. היה מאוד חשוב לו שהוא המשך של שרשרת הדורות. אני זוכר פעם, היה הזכרתי את זה, שמעתי להרוג את היהודים בשם. איך הם הלכו, איך הנאצים לקחו אותם כמו כבשים לתוך הגטאות ולתוך וזה, איך הם הצליחו לשבור להם את הראש? אז הוא אמר, זה לא להם, זה לנו. הוא ראה את עצמו כחלק של השרשרת, למרות שהוא לא הגיע בכלל מרקע כזה, איך זה הגיע אליו, אלוהים יודע, אבל הוא ראה את עצמו כחלק מהשרשרת, שלא היה נורא חשוב להמשיך את זה. אתה יודע, הטעות של יהודי גרמניה, הם היו יותר גרמנים, מה שהיה יהודים, עשה את הרפורמי, עשה הכל, להיות חלק של מדינה גרמניה, ואחר כך למדו. מה זה? גרמנים למדו אותם כשהם יהודים. אז אם אתה יודע טוב מאוד מה אתה, בארצות הברית גם אמריקאים לומד אותך מה אתה. רק אם אתה סוגר טוב מזריים, אתה לא שומע טוב. יהודי לא היה מילה טוב בארצות הברית. ופעם אחת היה לך שאמר לי בקרב, לפני הקרב, הוא אומר,
הייתי שם ראשון. אומר לי, אתה תהרוג אותי. אמר, למה אתה תהרוג אותי? אני למדתי לשונא כל יהודים, והייתי יהודי יחידי. אמרתי לזלזל המדינה הזאתי וכולם. אני הולך מה שאני. עשיתי מוגן דוד גדול מעץ בכניסה לאזור שלי, כל אחד היה צריך להיכנס בפנים למוגן דוד. גמרתי את השירות שלי בקבע בארצות הברית ב4 שנים הראשונים. אפילו לא הלכתי בחזרה לארצות הברית. בקשתי שיקרו באירופה ובאתי ישר לארץ. באתי לכאן, הראיתי מטוס, הלכתי לטקסי, שאלתי איפה יש קרבות. אז אמרו לי, דבר ראשון, יש מקום בנגב, קוראים לו נירים. זה על הגבול עם עזה, יש הרבה גנבים שם, הרבה פדאינים, הרבה בעיות, אמרתי לטקסי וקח אותי לנירים. ראיתי שהמקום הזה יותר מדי מפותח בשבילי. אמרתי, אולי יש מקום אחר שפחות מפותח, איפה הם מתחילים עכשיו. אמר לי, כן, יש עוד מקום בנגב, דרומה, קוראים שדה בוקר. אז היה קמ"נקה צבאי בפנים הקיבוץ, הגעתי לשדה בוקר, היה כמה שריפים שם, וזה היה מאוד מצקן בעיניי. בן-גוריון היה גדול, יהודי ענק, הוא הקים את המדינה. אני לא רוצה להגזים, אבל הוא חושב שאני יהודי כמו שיהודים צריך להיות. הדוגמה שמה הוא רוצה לראות מיהודי, בחור על סוס, בחור עם נשק, בחור גאה, והייתי הולך עם הסוסים בחוץ, בוואדיות, איפה הבדואים, מתי אני בא עם הסוס בחזרה, הוא עובר כאן, לא כאן, הוא בא החוצה, לא חשוב מי בבית שלו, הוא בא החוצה, הוא עושה לי ככה. הוא אהב את הדרך חיים שלי, הוא אהב שאני הייתי טבעי בשדה, אשתו פול היה כל יום אצלי בבית. גם אני אהבתי שכולם הולך עם קקי, או מכנסיים, כל זה. אני אפילו לא הלכתי עם ג'ינס, אני בוקר, אני הולך עם ג'ינס, לא הלכתי יותר עם זה, הלכתי כל העם, לבשתי סנדלים. יהודי בארצי, ביד אמה שלי, לא בשום מקומות אחרות. אפילו מתי המלחמה בווייטנאם התחיל, אמא שלי כתב לי מכתב, אני צריך לגייס בחזרה לצבא האמריקאי. אמא שלי. אמרתי, אני בארץ שלי, אני אלחם בשביל זה, ואני לא אלחם בשביל האמריקאים. הם הציעו לי עבודה, והם הביא בחוץ לארץ, בכל מקום 150 סוסים בערך, ואני הייתי אחרי על זה, היה לי כמה חיילי נחל איתי, ואני הסתובבתי בכל הנגב, ועד גבול חברון, עד גבול עזה, איפה יש עשר, כמו בארצות הברית, איפה יש עשר בחמנו. הלכתי שם במרכז, אני צריך נשק, אמר לי, הנה מחסן נשק, קח מה שאתה רוצה. קחתי אותו והלכתי לשדה. ושם ראיתי את האישה הראשונה שראיתי בחורה רצינית שם, הולכת עם נשק, אמרתי זה טוב לי. אז עשיתי קשר איתך וחתנתי איתך. בחורה נהדרת, צלבה בגרמנים, נכנס להיריון וכל המחלות בגרמנים יצא החוצה ובמשך של כמה שנים היא מתה. משדה בוקר אני הסתובבתי עד כמעט עזה והלכתי וקרקעתי כל המקומות. בכל מקומות היה פדאינים, אז ביני ופדאינים אנחנו פגשנו, פגישה ביני והם היה מוצלח בצד של העם היהודי. אז היה מאוד טוב לי לחיות בשדה ולהרגיש שאני בארץ שלי מלא תפקידי לעמי. אז היה בשבילי כמו שבן אדם גר לגן עדן. אני ביהודי בארץ שלי עם הנשק שלי אלחם נגד שונאי ישראל, ואצלי לא יכול להיות חיים יותר טוב מזה. אז אני רוצה לברך אותך שתאריך ימים ושנים, שתהיה בריא בגוף ובנפש. אני חושב שבנפש אתה יכול לרפות אחרים.
מכיוון שהנפש שלך היא כל כך בריאה, שאני כל פעם שאני רק נזכר בך, אתה בשבילי כמו, ואני בטוח בשביל אחרים, כמו מגדלו. כל הזמן מזכיר לנו איך יהודי צריך להיות, ואיך יהודי צריך להתנהג. מה שניסית תמיד ללמד אותנו, אם אני אנסה להגיד את זה, זה קצת יביל את האנשים אם אני אגיד את זה כמו שאתה אומר, אבל להיות יהודי גאה! אתה אומר? עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל חי! אני מאמין בדת היהודי, אני מאמין היום שאלוקים נתנו לנו את הארץ הזה וזה שלנו. אלוקים נתנו לי את הארץ הזה וזה שלנו. אלוקים נתנו לי את הארץ הזה, לנו את הארץ הזה וזה שלנו. אלוקים נתנו לנו את הארץ הזה וזה שלנו. זה הכל. יש לך אמונה שלך, אז אין לך בעיה. יש לך גף לאמונה שלך, אז אין לך בעיה. אדי לא רק העריך והעריץ את אנשי האמונה, אלא הוא גם התאמץ ללמוד. לפני שהיו אנשי הגבעות, היו אצלנו אנשי המערות. ואדי הגיע כאיש המערות. פעם ראשונה הגעתי בחברון, אחרי הנחמה, הייתי גר על הגבול בין חברון וישראל. ואדי סנברה, איפה סיבוב תגומיה, קצת לפני זה יש שביל. על הגבול שם, היה מערה גדולה, היה לי עדד בפנים. ועשיתי קשר עם הערבים, עשה קשר איתי. למה עשה קשר איתי? אז היה להם הרבה בעיות. הם היה בצד שני, הם רוצים לגנוב בישראל, לקחתי אחד, קשרתי איתו כמו ישו, באוויר. כאן, שרתי אותו 3 ימים, הביא את הגבול. אז אחר כך השייך מהצד שני בא, והוא אומר לי, אנחנו צריך לחיות בשלום יחד. אמרתי, בבקשה, עשיתי אוכל, דיברנו. הוא אומר לי, מה איתו? אמרתי, בבקשה, יש שם, קח אותו. הראשון שלו היה שם, כבר שחור, הוא היה חי. אז הגענו להסכם, והחלטתי להגיע לחברון איתם. יום אחד אתה הגעת עם קלרה, זיכרונה לברכה, ושאלו אותך, איפה אתה עכשיו? אמרת לנו במערה, שאלנו אותך מה אתה עושה, אז אמרת עם כל מיני בעלי חיים, ואמרת שאתה רוצה להצטרף, זה אני זוכר, ואנחנו מסתכלים מה הרב לוינגר יגיד, והרב לוינגר אומר לך, אם אתה גבר, תבוא. אדי הגיע אלינו בערב תשעה בדיוק בזמן שהיינו בסעודה מפסקת. קלרה אז הייתה עם קריסה בשיניה, כמו שאומרים. אני לא כל כך מבין בענייני דת, אבל אני שמח מאוד שאתם מבינים ואתם עצובים. ותמיד תסתכל על אנשים אחרים, לכם זה חשוב, סימן שזה באמת נכון. פתחתי נהגבייה בכניסה לשוק בחברון. ואנחנו היינו הולך מהממשל על 2 סוסים בחברון, ונהגבייה שהזכרתי מהערבים. אני זוכר שהמושל, אתה זוכר את המושל, את עופר בן דוד? אני זוכר, כן. הוא יום אחד אומר לנו, מה השתגעתם? מפעל בקסבה. אמרנו לו, אתה לא מרשה בממשל. אני לא יודע, אני לא דיברתי איתו. וככה אדי הורס את המכונות, מעביר לממשל, ונפתחת הנגריה הראשונה. אנחנו זוכים לפרוץ את תחום התעסוקה, פעם ראשונה בהיסטוריה של חידוש היישוב היהודי בחברון, בזכות אדי דריבל. שלום בעזרת נכון, ויד עם הלב טוב, זה בא דרך אחרת. כוח. יש כוח, אתה צודק. יש כוח, אתה עוד יותר צודק. יש כוח, אתה נכון. אין כוח, אתה כלום. מה זה כוח? אפשרות להרוג. להרוג, ויש אפשרות לכוח, מביא שלום. הצדק הוא שלום, הכוח שלו. על הגבול אז עשיתי קשר עם חמולה, לא כועס מאלו של השק. אז הכרתי אל חוסייני אחד,
והוא בא מהצד שני של עזה ורוצה לשב איתי לסעודת קרה. אז הוא הזמין אותי לעזה, הגעתי לבית ענק, שולחן, אוכל, מכאן עד השכן שלי, שם על ההר. אנחנו במזרח התיכון, צריך להגזים קצת. השולחן הגדול, אני ישבתי מולו בצד שני, הוא עורך דין במקצוע, שני רופא, כל האנשים מכובדים מעזה בא אצלי להדיע. הוא אומר לי, תשמע, אני במקור מחיפה. כמה זמן אתה חושב שאתה תשב באדמה שלי בחיפה? מה אני יכול לענות לו? אני לקחתי את האבנים של המי שלי דרקתי אותו, וסעתי מהצד שני, כל הזמן שזה ביד שלי. סוף הנושא זה הפוליטיקה של המזרח התיכון. שמנו לאכול, הגענו את הנשיקות לאחד השני, וגמרנו עסק ברור. אני יודע לעבוד בכוח. בשביל זה בן גוריון לקח אותי בנגב בסוף, לגדל ילדים. אני מקצועי בנושא. אני משפחה מקצועי. הם היה אנשי נשק, אנשי צבא, אנשי משטרה, אנשי מלחמה, אנשי שכלי חבר'ה. הם נלחמו גם כן הרבה בדרום אמריקה. אבא שלי היה מפקד האזור, טרופה, שם הוא היה טרופה לגבול קנדה. אחר כך הם עברו לפלורידה, איפה הוא היה צ'יפ הפוליס. הוא היה במרינס, קבע. המקצוע של המשפחה זה מלחמה. המפורסם ביותר אצלי במשפחה, אבל כולם. היה איזה אח של סבא, מה שאלוף פרז'ינג אמר שמהזמן שישוע לא היה איש נחמה כמוהו. אז הוא גרש פנצרווירה מדרום טקסס. היה מאוד מאוד מקצועי. גם במלחמה הראשונה הוא קיבל למדליה הכי גדול של ארצות הברית. והרבה אנשים כתבו עליו. בזכותו אמריקה ניצחה. אז כל כך הכירו לו טובה, שביום הזיכרון שלו היו מורידים את הדגל של ארצות הברית לחצי התורן. אז ככה שהגבורה של אדי זה כנראה גנים במשפחה. אבל אשרי שזכית שהגבורה שלך היא לא בארצות הברית, אמנם נלחמת בשבילהם, והגבורה שלך היא פה בארץ ישראל. בגיל אולי 12, אני פחות או יותר החלטתי שאני צריך לעזור לשורשים שלי. בשורשים שלי זה לא 200 שנה או 100 שנה או 300 שנה בארצות הברית, או אפילו 300 ממעלה בצד של אמא שלי. השורשים שלי זה למעלה מ-2000 שנה שאנחנו יהודים. כתוב בתחילת הפרשה, ואברהם זקן בא בימים. והשם עשה שדמות דיוקנו של יצחק יהיה כמו דמות דיוקנו, שהוא יראו אותו דבר. כדי שאנשים לא ירננו, מה זה אדם כזה מבוגר, נולד לו בן צעיר, לא יכול להיות. אז מאחר ופניהם היו זהים, כולם ראו שזה הבן שלו. הבנים שלי, כולם, אף אחד לא משן סיגריה אפילו, אבל הם לא יודעים לשתות בירה כמעט. הם כולם אנשי עבודה, כולם אנשי נשק, כולם הולך לכף של כל הדרבנים שמלא את התפקיד שלהם בצבא ישראל. אחד מהם אני הפסדתי, נורק בתפקידו. מתי הוא היה קטן, במיטה של אותן, נחש שנכנס בפנים. הנחש הוציא, הכלב הרג את הנחש, וכלב מת, ולא פגע על דוב. דוב חי פגע על כלב.
דוב היה איש שדה, ממדרגה ראשונה, ורוצה לשים חווה, ואנחנו היינו חברים מאוד טובים, הוא הלך בדרך שכל אחד במשפחה שלנו אוהב להיות בחוץ, אוהב להיות מול האויב, אוהב לבנות נשק. לפני זה הערבים עשה אוהל בשטח, קרוב מאוד לשטח שלו, והם שלחו בן אדם אחד, שהוא ראה או שניים בפנים השטח שלו, והיה איזה 10, 12, פתח את האדמה, מחכה לו שם, והרגו אותו. זה הכל, מערב מוצלח, מקצועי. The big brown horse. The wind blows, the night is dark, the children sleep and think of better days when father lived and rode the big brown horse. The mother sleeps and thinks of better days. Her sleep was then so good, sound so sure. What strength she felt in their father's face. What joy she felt in his embrace. דוב היה בחור מה שבאופן טבעי יכול ללכת על עקבות, לדעת איפה הבן אדם. גם היה טוב מאוד בחושך. בחושך הוא הגיש דרך. והיה לו אינטליגנציה גבוה מאוד. לא עלה כמעט לבית ספר. הוא היה חושב על התורה, כל מיני דברים. אוהב לבנות באבן, עשה פסות על סוסים. אם היה כועס, הוא הלך יומיים דרך המדבר, אילת, בחזרה על סוס, דרך הבדואים. הוא מדבר ערבית עם מבטא בדואי, מבטא פלאח ומבטא חלילי. אז הוא היה איש בשדה, הוא יודע טוב מאוד, היה טוב בנשק, היה גמיש מאוד. The wind blows, the night is dark, the children sleep and think of better days when father lived and rode the big brown horse. The strength they smelled in their father's face when the sleep was good, so sound, so sure. The wind blows, the dog barks, the sheep move in the sleepy pen, the horse whinnies and eats his hay. The children sleep and think of better days when father lived and rode the big brown horse. הוא גם היה ראש משפחה, הוא היה ילדים אחרים, הוא היה בעל הבית עליהם, נראה שלו, חוץ מהאבא שלו. הוא היה ראש טוטלית. היה חבר טוב שלי. והנוער היה חכה ליד הבית שלו, שהוא יצא החוצה, שהוא מדבר איתם. היה בחור טוב. אמר אברהם, אני מבקש מריבונו של עולם תשנה, שיראו על האדם הזקן, שיראו עליו את הזקנה. לאברהם היו שני שיקולים למה הוא רצה שכך זה יהיה. אחד, זה כדי לחזק את מעמד האב בעיני הילדים, שלא יזלזלו. סיבה שנייה, שהוא רצה שהדור הבא יבין שהוא צריך להמשיך משהו. הוא לא צריך לחכות את מה של אבא שלו, הוא צריך להיות המשך. הוא צריך לבוא אחריו, לקחת את העקרונות ולממש אותם כפי שהוא מבין אותם. מה אנחנו עבדנו? משפחה. עבדנו את המשפחה. עבדנו את הכבוד של האבא ואת הסבא וכל הדברים האלה. עבדנו את המקום האמיתי של האמא עם הילדים שלהם לטפל. עבדנו שיש עוד אישה משהו או משפחה אחרת מה שעוזר בזמן של לידה. ועוד אחד שהיא לא צריך לעבוד כמו סוס, אבל לידה, לקפל וזה וזה. זה מה שאנחנו באנו. אצלהם, הבנים באה גר עם האבא שלהם, מדור לדור. בן אדם מבוגר, נותנים לו כסף, כל אחד מהם נותנים לו כסף. מחליטים איזה עבודה עושים. בוא נגיד, מחליטים על מי הם מתקדמים. וזה דבר טוב. אצל היהודים 40% מתגרש, אצלם מעט מאוד מתגרש. אני מקנא להם, לפני זה. הכוח של החמולה. אנחנו הפסדנו הרבה עם הגלות
איפה הם כמו יהודים בזמן. היהודים חי בחתונות הרבה לפי סרט. פוצ'י מוצ'י, אני אוהב אותך, אבל אתה באמת רק מכיר את האישה שלך ואת הגבר שלך אחרי התונה. זה עבודה להכיר אחד עם השני. כמו אבותינו, הכרנו אחד עם השני, האבא החליט עם מי להתחתן, אחר כך אתה צריך לסדר, אתה לאט בונה את החיים יחד. אז היהודים לא בונה את החיים, הם גרושים. וזה לא נכון שהמקום של האישה לא טוב, המקום של האישה מאוד טוב אצלם. התפקיד של האישה, עבדנו, לא עניין של אישה אינטליגנטית, לא אינטליגנטית. אני מכיר נשים אינטליגנטיות ביניהם, אני מכיר בדיוק, מה שדי קרוב לראש שבט. אברהם לא עשה כלום בלי האישור של שרה. ואתה? אני אתן הרבה כבוד לאשתי. בהרבה דברים היא יותר חכם ממני, ואני טיפש אם אני לא משתמש בהם בכבוד למשפחה שלו. אני גאה בשכל שלה. מה, אני כל כך חלש שאני חושב, אם היא חזקה, אני סביב מאוד. לא, אני גאה באשתי. עבדנו את המשפחה. איך נחזיר אותו? דרך הדת. אבל לא הדת של בני ברק, לא הדת של החרדים, לא הבריגדים השחורים, עבודה חקלאית, המקום הכבוד, משפחות קרובות. אתה רואה איך הילדים באים עליי מהמשפחות? אדי בשבילנו, בשביל הדור הצעיר, זה קודם כל גאווה יהודית והבנה עמוקה של המנטליות הערבית. זה התנהלות פה בשטח, מתוך גאווה יהודית, חזה מורם, הבנה של הדקות של המנטליות הערבית, והלכת בין הדקויות האלה ולייצר פשוט נוכחות יהודית אמיתית שאין דומה לה. יש צורה שאתה הולך. אתה יכול ללכת כמו אורח, כמו תייר, ואתה יכול ללכת כמו בעל בית. זה היה נורא חשוב לו, וזה מוטמע בי, מאוד אם אני הולך בחווארה, אני צריך ללכת כמו בעל בית. אם אני הולך בחברון, אני לא יכול להיות תייר. והערבים מרגישים את זה מיד. עוד מקרה הייתי בחברון למטה, תקנתי את האוטו, היה בן אדם מחליפה מאוד יפה, וסט למטה, כל זה, מסתכל עליי בשנאה כזאת, חותך אותו עם סכין, אז הסתכלתי עליו, אמרתי לו בערבית, מה אתה רוצה? בערבית זה אומר משהו אחר. שוב בדק, אבל שוב בדק להקד, שוב בדק. אז הוא אמר לי, כמה זמן אתה יושב בחברון? אמרתי, וואלה, אולי 3,000 שנה, לא יודע בדיוק את התאריך. אז הוא אמר לי, אני כנעני. אני 4,000 שנה כאן. אז מה אני הייתי לו? לקחתי את M16, דרקתי, שמתי את זה בפה שלו, אמרתי לו, אני קבלתי הוראה מאלוקים, לרוב כל הכנענים. אז גמרנו את הוויכוח. אחרי זה שעשינו כוס היינו שמח יחד. קודם כל הם אוהב דם, הם אוהבים את זה. אבל גם אני אוהב דם. זהו, זה מה שרציתי לשאול. בסדר גמור. אז אנחנו מריח אחד עם השני, אז הם מסתדרים טוב. כשהייתי בערך בן 16, הלכתי עם אדי לקיבוץ בית ניר. מגיע סוחר קש משבט התראבין, זה שבט בדואי מכובד בנגב. אז השייך שלהם, סוחר קש, מיליונר, הגיע עם חליפה ככה שזורה באיכותי זהב, יושב שם עם כל השאווישים שלו, העוזרים שלו מסביב ככה, והוא יושב ככה כמו איזה שייך. אדי נכנס, אומר לו שלום. אומר לו שלום. תוך כדי שיושב, אז אדי מגיע, בא אליו, תופס אותו. קודם כל, שיהודי אומר לך שלום, אתה קם. תופס אותו, מעמיד אותו. ואז הוא מושיב אותו, שב, קום, שב, קום, שב, קום. אז הבדואי, השייך הזה מסתכל עליו ככה, אומר לו, וואלה, אתה יהודי אמיתי. מה קרה לך? סתם. סייגת את זה. וואו.
מסביב, אני הולך עם זה גם כן, אבל זה לא הולך מסביב. מה עשית למעקב? אפשר לומר ביחס לאדי, ברוך השם, הנוער הבריא שגדל אצלנו, שהמקום מסייע לו, שמי שגר פה, אין לו פחד. כל התקופה שאני הייתי כאן, נוע היה מגיע לכאן. היה קבוצה, בחורים מארצות הברית הגיע, שהם רוצים להשתתף בצבא הישראלי. אני הזקתי אותם 6 חודשים לפני הגיוס, והם גייסו לצבא, שתו את הצבא ב3 שנים, וחלק מהם יישאר בארץ, והקשר שלי איתם הדוק. גם הרבה נוער, מה שהיה עם הרבה בעיות, בכל מיני צורות בעיות. היה מגיע לכאן, והייתי להכניס אותם לדרך הנכון בחיים. אין כמו החיה, הכבש, הסוס, המתח, אחריות, להכניס בן אדם לתפקיד שהוא מלא אותו עם שמחה. אם הילד אינו אויב רציני, הוא מחפש אויב לא רציני. אם הילד אין לו מה לעבוד ואין לו חיות, לתן לו אחריות, אז הוא מחפש בעיות. אם הוא קשה עצמו לסוס, או לכבש, או לכלב, או לאזור, מה שיכול להיות בעיות, ולחם בשביל ארצו, עמו, דתו, אדמה שלו, לחרוש, אדמה שלו, חיות, מסביב אותו, הוא יוצא בריא. וזה מה שתפקידי בעולם הזה. וואו! הכל בא מרוחו של אדי. כתוב אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. האש הזאת שעוקדת בלבבות של עם ישראל, זה דבר שרואים אותו אצל אדי. כל הזמן האש בוערת. מה את חושבת? אני אוכל אותו? את יכול לנשק אותו אוויר, אבל לפעמים אני גם רוצה. כן, תמשיך, וואלה, כל הזמן הוא נדחף לעוד ועוד מעשים. לשפר את הבית, להגדיל את הבית, למרות שהוא בן 80 ברוך השם, כל הזמן נדחף קדימה. אני שואל את עצמי, אם אני מסתכל מלמעלה ורואה את הילדים שלו ואת העם הזה, מה אומר? האם זה עומד בסטנדרטים או לא? אדי מהווה דמות המייצגת את הכוח של נצח ישראל. יחד, מלך ישראל